צהריים טובים, כאן אליה גורן עם זרקור, מה שלומכם המאזינים והמאזינות? כאן הבמה לאנשים שעושים הבדל בחייהם של אחרים ובכלל. היום אני מארחת אצלי את אורן הלמן, מייסד דף הפייסבוק סיכוי שווה לשילוב אנשים עם מוגבלות בעבודה ובחברה. הוא יספר לנו על הדרך שלו. צהריים טובים אורן. צהריים טובים. מה שלומך ידידי? אני בסדר גמור. יופי, נפלא. אז תודה שהצטרפת. אני רוצה לשוחח איתך על המיזם, אני אקרא לזה, או על הקהילה שאתה הקמת ב-2015, נכון? דף פייסבוק שיש בו 38,000 חברים, שנקרא כמעט. סיכוי שווה. כן, אז זה דף פייסבוק, אני לא קורא לזה מיזם, אבל אנחנו לא עמותה בוודאי, אנחנו גוף התנדבותי, שאני לא יודע להגדיר אותו, אני לא חושב שיש הרבה כאלה, ואנחנו לא עמותה מבחירה, כי אנחנו חושבים שיש מספיק, ואנחנו מונים 25 מתנדבים, שבעצם מפעילים את הדף, מנהלים את הדף, ואנחנו מתמקדים בפעילות ברשתות החברתיות, כי אנחנו חושבים שדרך זה אפשר לשנות את המציאות, וגם לעשות דברים פרקטיים. אוקיי, בעצם אתה אומר, יש פה את המפתח לשינוי המעמד של אנשים עם מוגבלות. זה נכון? אני חושב שיש אבסורד במדינת ישראל. יש, לפי סקר שהתפרסם בשבוע שעבר של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, בערך 800,000 אנשים מעל גיל 20 שהם אנשים עם מוגבלות, 791. לפי משרד המשפטים יש 880, לפי משרד הכלכלה 720, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מדברת על 15% אנשים עם מוגבלות בגילאים שהם מעל 20. מעבר לזה יש עוד 330,000 ילדים עם צרכים מיוחדים. ואנחנו מגיעים פה לאוכלוסייה שמונה בערך 1,000,000 אנשים במדינת ישראל. 1,000,000 אנשים זה המון. כן. ועדיין האנשים האלה הם שקופים. הם פשוט לא באים לידי ביטוי. אף אחד לא מתייחס בצורה רצינית לצרכים שלהם. הם לא חלק אמיתי מהחיים שלנו. לצערי הרב אני אומר את זה כמובן. ואז אני מנסה לחשוב על הפתרון לדבר הזה. אתה אומר, הם נדחקים לאיזושהי קרן זווית בעצם. הם נדחקים מתחת לשטיח, כי בקרן זווית אתה גם רואה, הם פשוט לא נמצאים, הם לא חלק מהשיח, הם לא חלק מהתרבות, מהיום-יום שלנו, מהאג'נדה, הם לא שם. פעם בשנה יש את היום מודעות וכל הדברים האלה, אבל מעבר לזה אין באמת התייחסות, זה נורא מצער. ואז אני שואל את עצמי למה, והמסקנה שאני הגעתי אליה, וזה חלק מהתשובה שלי לגבי השינוי של המציאות, אז התשובה שאני הגעתי אליה שהיא בעצם, האנשים האלה לא משתלבים בעבודה. וזה דרך אגב נתונים סטטיסטיים, זה אמיתי, 60% מהם מובטלים מהאנשים המוגבלות, פחות או יותר, לדעתי אפילו יותר מזה, ככל שכמובן אנחנו הולכים לאוכלוסיות מוחלשות יותר, אז האבטלה גדלה, ואז אתה אומר בעצם הם לא משתלבים, הם לא נמצאים במקומות שבהם מקבלים את ההחלטות. הרי איפה מתקבלות כל ההחלטות לגבינו? בממשלה, במשרדי ממשלה, ברשויות מקומיות, עיריות, חברות ממשלתיות, רשויות, בתי חולים, קופות חולים, כל הדברים האלה. והם, אנשים עם מוגבלות, פשוט לא נמצאים שם. ואז הם לא חלק מתהליך קבלת ההחלטות, שמאוד מאוד רלוונטי לגביהם. כלומר, כל הדברים שנקבעים לגביהם, נגישות, קצבאות, שילוב בעבודה, נושאים בריאותיים, נושאים חברתיים, כל הדברים האלה, הם לא חלק מתהליך קבלת ההחלטות, לא ברמה כזאת שהם לא משתתפים בו, הם אפילו לא עובדים בגוף הזה. כלומר, תארי לעצמך שמחר בבוקר יגידו שצריך לדאוג למעמד האישה, ישבו חבורה של 20 גברים בחדר, ויטפלו במעמד האישה. את רוצה לחשוב מה התוצאות שיהיו לזה? לא נראה לי שהמעמד של האישה ירוויח משהו מזה, ואותו דבר קורה גם פה. כלומר, ברגע שאנשים, עכשיו, וזה מפה בעצם בא הפתרון, כי בכדי להבחן את הבעיה, אתה צריך למצוא את הפתרון, אתה צריך להבחן את הבעיה, והאבחון של הבעיה היא שהם לא נמצאים בתהליך קבלת ההחלטות. יש מין משפט כזה, שאומרים ש-nothing about us without us, כלומר, ברור. שום דבר לא יוחלט על לגבינו בלעדינו, ופה בדיוק הפוך, הכל מוחלט לגביהם בלעדיהם. ואז אמרתי, העבודה היא בעצם הפתרון, ברגע שנשלב אותם, נכריח את המדינה, לשלב אנשים עם מוגבלות במשרדי ממשלה, חברות ממשלתיות, גופים שבהם מתקבלות החלטות לגביהם, אנחנו א' כמובן נייצר רווח גדול למשק,
כי המשק מפסיד 5 מיליארד שקלים כל שנה בגלל שהאנשים האלה לא עובדים. האנשים והילדים וההורים שלהם שנאלצים לא. גם. אם את רוצה לדבר על ההורים והמשפחות, אז את יכולה לדבר על עוד 7.5 מיליארד שקלים, וזה גם כן נתונים של משרד הכלכלה. זה המון כסף שאנחנו מפסידים. זה המון כסף. אבל את יודעת, המדינה מעדיפה להיכנע לסטיגמות מאשר להתאמץ ולהעסיק אותם ולמצוא להם דרך לשלב, אבל ברגע שנכריח אותם לשלב, זה החוק שיזמנו של 5%. הוא ייכנס לתוקף ב1 לינואר. נכון, אז ברגע שהם יהיו שם, וכל גוף ממשלתי יהיה חייב להעסיק 5% עובדים עם מוגבלות, זה אומר שהם יקרו כמה דברים. אחד, כמובן המדינה תרוויח כסף. אנחנו מכריחים את המדינה להרוויח כסף, 5 מיליארד שקלים, איזה כיף. תודה שהיא מסכימה שנכריח אותה. דבר שני, אנחנו גם מייצרים מצב שבו האנשים האלה יהיו סוכני שינוי בתוך הארגון, כלומר בכל חברה ממשלתית, והם יסבירו לאנשים בתוך הארגון מה זה להעסיק אנשים מוגבלות וכמה שהם לא נוראים ואיומים, והדבר השני, הם ישתתפו בתהליכי קבלת ההחלטות, כלומר יהיו סוכני שינוי של הארגונים האלה. אמיתיים ומשפיעים. נכון, וזה הפתרון. היתרון ברור לגמרי. איך אתם פועלים, אורן, היום? איך הקהילה הזאת שיצרת, איך היא פועלת היום? אז קודם כל אני אגיד עוד פעם, סיכוי שווה, זה דף פייסבוק שניתן לחפש, ומי שמקשיב לנו עכשיו, אני אשמח אם יעשו לנו לייק ויכנסו ויהיו מעורבים בפעילות. אנחנו פועלים בצורה פומבית, התנדבותית לחלוטין, יש לנו 25 פעילים, מנהלי דפים, ש17 מתוכם זה אנשים מוגבלות, השאר זה הורים לילדים עם צרכים מיוחדים, וסתם אנשים טובים שבא להם שהחברה שלנו תהיה יותר בריאה וטובה ומכילה. ואנחנו בעצם עושים 3 דברים. הדבר הראשון, כמו שנתתי דוגמה קודם, זה לפעול במישור הציבורי, בעצם לבוא להגיד, אנחנו מעלים את הנושא הזה על סדר היום, משאירים אותו על סדר היום, בכל מיני דרכים, רעיונות כמו שאנחנו עושים עכשיו, מאמרים, ודברים בסגנון הזה, וכמובן חקיקה. וכל הדברים האלה לא דורשים משאבים ומאמץ. ולכן אנחנו לא צריכים כסף וכל מיני כנסים ואירועים וכו', זה לא תורם לשום דבר לטעמי. הדבר השני, אנחנו בעצם מין דף שאני קורא לו ה-J-Date, של עולם העבודה של אנשים עם מוגבלות. אנחנו בעצם משדכים בין אנשים עם מוגבלות לבין מקומות עבודה, מתפרסמים אצלנו בדף המון משרות שמיועדות רק לאנשים עם מוגבלות, כי אנחנו לא מכבסה, ואנחנו לא מאמינים בהעדפה מתקנת, אין דבר כזה, זה לא קורה, זה מילה נורא יפה, שמעולם לא מצאתי בן אדם שהתקבל בגלל העדפה מתקנת כי הוא עם מוגבלות, ולכן אנחנו מפרסמים משרות שמיועדות רק לאנשים עם מוגבלות, ומצד שני מפרסמים סיפורים של אנשים עם מוגבלות שמחפשים עבודה. ובשנתיים האחרונות, הדף הוקם בתחילת 2015, זאת אומרת 2 פחות או יותר מאז שהוא הוקם, בערך 150 אנשים עם מוגבלות התחילו לעבוד בזכות הדף הזה, התפרסמו אצלנו מאות סיפורים של אנשים עם מוגבלות, וגם מאות הצעות עבודה שמיועדות רק לאנשים עם מוגבלות. זאת אומרת, אתם יודעים לעשות את המאצ'ינג בין אותו אדם בעל מוגבלות כזאת או אחרת, לבין אותה חברה, אותו ארגון? לא, לא. אתם יודעים לעשות את זה. אנחנו בסך הכל נותנים את הפלטפורמה, שאני בהלם עד עכשיו מזה שהיא כל כך שהיא מוצלחת. פופולרית. כן, ובסופו של דבר מי שעושה הרי את העבודה ברשתות החברתיות, זה לא מי שמפעיל את העמוד, אלא מי שפעיל בעמוד או בדף, ומי שמשתף, ומי שעושה לייק, ומי שמגיב. זאת אומרת, בסופו של דבר הציבור, וזה מעיד על כך שיש המון אנשים טובים במדינת ישראל, שמשתפים ומציעים ורוצים לקלוט, והם פשוט מקבלים את הפלטפורמה הזאת. אז אנחנו בסך הכל, את יודעת, לוקחים אורחים קצת, נותנים כותרת, שמים תמונה ומפרסמים. כל שאר העבודה נעשית על ידי כל מי שחבר בדף. זאת אומרת, אתם עושים חיבור, זאת אומרת, אין לכם, אתם לא מנגנון, לא חברת השמה שאחר כך מלווה את העובד וכאלה. לכל אחד מאיתנו יש עבודה וחיים ומשפחה, ואנחנו את הדבר הזה עושים בגלל שאכפת לנו, ואנחנו רוצים שהמדינה הזאת תהיה יותר יפה, ושאנשים עם מוגבלות יהיו חלק מאיתנו. תאמיני לי שבסוף כולנו נרוויח מהעניין הזה, כי מה יותר טוב מאשר לחיות בחברה בריאה, מכילה, שמסוגלת לקבל את השונה, שלא נבהלת מכיסות גלגלים או מאנשים עיוורים, או גם מאנשים שהם על הרצף האוטיסטי. מה יותר יפה מזה? לא, אני איתך לגמרי. איך נולד הרעיון אצלך, אבל, להקים את הדף הזה? טוב, אז את לוקחת אותי לרמה האישית. קצת אחורה. כן, אין בעיה, בסדר. יש לי ילדה שהיא היום בת 8, קוראים לה ליה,
היא הייתה, כשהייתה בגן הילדים, היא הייתה בחינוך מיוחד, בגן חינוך מיוחד. היום היא כבר בכיתה קטנה בבית ספר רגיל, עם הפרעות קשב וכל מיני דברים כאלה, אבל היא הכניסה אותי בעצם, היא פתחה לי את העיניים והראתה לי שיש המון אנשים עם מוגבלות שאין להם עתיד, שמי שילד שנולד ולהורים עם מוגבלות או עם צרכים מיוחדים ולהורים שלו אין כסף, אין לו עתיד. העתיד שלו זה הוסטל. 4 אנשים בחדר. אני לא אומר שהוסטלים זה דבר רע, אבל אני חושב שאף אחד מאיתנו לא היה רוצה לגור עם עוד 3 אנשים באותו חדר, או עוד 2 אנשים באותו חדר. אבל אפשר לתת לו יותר. אפשר לתת לו את מה שכל אחד אחר מקבל. הוא אזרח כמונו במדינת ישראל. נכון. זה לא צריך יותר ולא צריך פחות, צריך בדיוק כמונו. והדבר השני, היא לימדה אותי שהתפקיד של החזק הוא לא להיות חזק, הוא לדאוג לחלש. והתפקיד של הרוב במדינה דמוקרטית מתוקנת הוא לא לדאוג להמשיך להיות רוב, אלא לדאוג למיעוט. והתפקיד של השולט הוא לא להמשיך לשלוט, אלא לדאוג למי שהוא שולט בו. וזה התפקיד במדינה דמוקרטית, ככה היא צריכה להתנהל. והדבר השני, זה איפה שאני עובד. אני עובד בחברת החשמל. כן. בחברת החשמל, זו חברה מדהימה בהיבט הזה. עובדים ב-310 בערך עובדים עם מוגבלות, שלדעתי זה המעסיק הכי גדול של עובדים מוגבלות בישראל. בכל תפקיד שהוא. אצלי בחטיבה עובדים 5 אנשים עם מוגבלות. 2.5% מהעובדים של חברת החשמל הם עם מוגבלות, ואצלי בחטיבה יותר מ10% בחלקת האלוהים הקטנה שלי. ואתה לומד שהאנשים האלה הם עובדים טובים, מצוינים, הם מסורים, עם מוטיבציה ונאמנות ארגונית והכרת הטוב, שאלה דברים מדהימים אצל עובדים. זה נכס גדול, ויש להם את זה, כנראה בגלל המוגבלות, כנראה בגלל שהם תמיד נמצאים במין חוסר ודאות כזאת ברמה התעסוקתית, ואני נהנה מאוד לעבוד איתם, ואני פתאום גיליתי שתשמעו, יש פה פספוס ענק של המדינה. אז אם את שואלת אותי מה הביא אותי לזה, אז ההיבט האישי, הסיפור האישי שלי, וגם ציונות, ההבנה שהאנשים האלה הם חלק מאיתנו, הם חלק בזכות ולא בחסד. אני לא מרחם עליהם, אף אחד לא צריך לרחם עליהם, צריך לתת להם. אנחנו באים מנקודה של עוצמה, אנחנו יכולים לתרום כסף למדינה, לתת כסף לצמיחה של המדינה, של הכלכלה הישראלית, וגם לספק עובדים מצוינים. בהחלט, זה בהחלט מרגש. תגיד לי, אורן, כמובן שלכל, אתה יודע, כל מקרה לגופו, אבל באופן כללי, מעסיק, מה יכולים להיות השיקולים שלו, שהוא לא רוצה לגייס בן אדם עם מוגבלות? על מה הוא חושב? לפני שהוא חושב על המיומנויות ועל היכולות והכישרונות. אז תראי, קודם כל חשוב להבין, הטכנולוגיה היום יכולה להתגבר כמעט על כל מוגבלות. נכון. יש דבר אחד שהיא לא יכולה להתגבר עליו, וזה סטיגמות ודעות קדומות של מעסיק. אז בואי נתחיל מזה שיש מעסיקים שהם סטיגמטיים, שהם עם דעות קדומות, שהם לא נאורים, שהם לא מבינים את הפספוס הגדול שלהם בזה שהם לא מעסיקים אנשים מוגבלות. בואי נתחיל מזה, זה סיבה מאוד משמעותית לעניין הזה. והדבר השני הוא שמעסיקים הרבה פעמים, לא בגלל שהם רעים, הם נרתעים, הם לא יודעים איך להתמודד עם המוגבלות, איך הם להתמודד עם אדם עיוור או אדם חירש, או אדם עם כיסא גלגלים וכו' וכו'. הם מסתכלים על כיסא הגלגלים או על המכשור, זאת אומרת על המכשירים באוזניים או על הקביים, ולא מסתכלים על הבן אדם. ולכן, מכיוון שמדינת ישראל כבר בת 68, שזה שנה אחרי הפנסיה, ואנחנו לא מתכוונים לצאת לפנסיה במדינה הזאת, אז כנראה שחינוך ושכנוע ותמרוץ ועוד כל מיני מילים יפות כאלה, לא הצליחו. לא הצלחנו. אני חושב שאפשר היום לבוא ולהגיד, אוקיי, באומץ, כן? לא הצלחנו לשכנע, לתמרץ, לעודד, למה שאתה רק רוצה. אז אנחנו צריכים לאכוף את זה. ולאכוף את זה עשתה ההסתדרות, הסכם קיבוצי, אבי ניסנקורן, שיושב ראש ההסתדרות, שעשה דבר גדול, הסכם קיבוצי שמחייב כל גוף במדינת ישראל שיש בו מעל 100 עובדים, להשיג 3% עובדים עם מוגבלות. והחוק שלנו, שמחייב כל גוף ממשלתי, שיש בו מעל 100 עובדים, להשיג 5% עם מוגבלות. עכשיו, את יודעת שבסוף, גם כשהילד שלך רוצה את הסוכריה ורוצה את הסוכריה, ואת לא נותנת לו, ובסוף את מראה לו שזה עושה חורים בשיניים, אז אחרי שהוא מקבל חורים בשיניים, הוא מפסיק לאכול את הסוכריה, הוא לא רוצה אותה כבר. אז אותו דבר גם פה, כשהם יאולצו
להעסיק אנשים עם מוגבלות אם יחשפו לאיכויות של התופעה הזאת, של האנשים האלה, וירצו להעסיק אותם. אני מאוד מאוד מקווה, בהחלט כן. אני יודעת שיש כבר כמה חברות גדולות, תן לי ככה כמה דוגמאות, אני יודעת על כמה רציניות שכבר מעסיקות היום, מעבר לחברת חשמל שהצגת. כן, אז יש את מקורות ורשות המיסים ואורקל והפניקס וכלל, שרק עכשיו התחילה בחורה לעבוד שם שהיא חרשת, וכמובן חברת החשמל, ועוד חברות נוספות, אביס, הרט, חברות כאלה, ובנק דיסקונט, ופלאפון, זאת אומרת, ופרטנר. יש המון חברות שמפרסמות אצלנו, אני לא חושב שיש שם מספיק עדיין, אבל זאת התחלה טובה, וברגע שהם פותחים את השערים שלהם, אז הדרך להכניס עוד ועוד היא רק עניין של זמן. אני בהחלט מאחלת שזה מה שיהיה. אתם משתפים גם פעולה עם עמותות קיימות, נכון? זאת אומרת, כל מי שפונה אליכם לשיתוף פעולה מהעמותות שכבר פועלות בתחום. אנחנו נטולי אגו. כל מי שרוצה להיות חלק מהתהליך הזה מוזמן. המידע אצלנו הוא פומבי לחלוטין, זאת אומרת, אין מידע שאנחנו משאירים לעצמנו. כל אחד יכול לראות וגם לפרסם אצלנו. אנחנו מעדיפים תמיד שיפרסמו פוסטים ראשיים, ואז אנחנו צריכים לערוך את זה, אבל בגדול, כל אחד יכול להגיב, אנחנו לא מוחקים תגובות ולא חוסמים, ומצד שני, אנחנו אומרים לכל עמותה, היינו בקשר עם בית איזי שפירה, היינו בקשר עם ארגון נכי צה"ל, היינו בקשר עם עוד ארגונים, בקול, וגם עם בליינד דיי של העברים, וכו' וכו', זה מה כל אחד מקבל אצלנו פלטפורמה, ואנחנו משתפים פעולה, כי מה שחשוב לנו זה שאנשים עם מוגבלות יתחילו לעבוד, ולא דברים שקשורים יותר לרמה של אגו, זה שלי, זה שלך, הכל של כולם. מידע פומבי. מעולה. תודה רבה, אורן. בהצלחה רבה בכל הפעילויות. אני מודה לך על השיחה הזאת. תודה רבה, ותעשו לייק לדף שלנו, מי ששומע. בהחלט נעשה. אז תודה לכם, המאזינים והמאזינות. תודה שהייתם איתנו. אני הייתי אליה גורן. בואו נמשיך לעשות טוב.